זה טיפה אחורה. הפלתם אותי. הבאנו את הכל. תראי מה שאני בצל של עזאזל. וכל זה התחיל עם הפוני. הוא הוריד 3,000 בסקיס שלו שדמיינתי את זה. צריך להפיל אותי. ככה עולים חבר'ה, אתם מקצוענים. עליו, כן הוא לא זז. כולם הבינו. עלה. עכשיו אני מקצוען. עכשיו אני המקצוען. Control C, למה Control C לא עובד לי? זה Control S.